ברוכים הבאים בבלומפילד, מחזור עשירי בליגת ווינר, הפועל תל אביב מארחת את הפועל ראשון לציון. כל השינויים, הפועל תל אביב עדיין במערך של 4-4-2, בדיר עם הניסיון חוזר ועם פצ'לקה, נראה לי שקצת ייצבו את מרכז ההגנה החלש של הפועל בתקופה האחרונה, ידין וגורדנה ידחפו מאחור, ומי שאחראי על משחק גבור אומרים לי, הפועל תל אביב אמנם יש הגנה חלשה אבל התקפה קטלנית, ומשפטי אמון על החלק הזה. כן, ולכן ראשון רוצה לחזור. הפועל תל אביב, להגנה לא מי יודע כמה של ראשון לציון, מהסופגות הגדולות של העונה הזאת, אבל יחד עם זאת, לצד ההגנה הלא טובה, ראשון לציון השיגה, כבשה שערים, אבל המאזן שלה אומר, ספגה בחיב, עם רועי גורדנה בנגיעה הראשונה, אל תמוז, משפטי, בדיר, אבל דוסו מקדים אותו, והכדור הזה יוצא לחוץ והוא יהיה של הפועל תל אביב. דרור קשטן ויום טוב טליאס. אנחנו במהלך המשחק הזה גם נראה לכם את הסקאוט של דרור קשטן שיושב ביציע אחרי ששימש 3 שנים מנכ"ל בראשון לציון. בינתיים דמרי נבלם אצל מסיץ'. גורדנה, איגיבור, יש עבירה, הכדור יש לפועל תל אביב. של אביחי ידין לאגף. נגיחה של הלוי אל מוסה. מוסה קדימה. בלדות אל דוסו, יחד איתו וליד בדיר. מוסה. שיש. מגן על הכדור הזה, שולח קדימה אל גורדנה, הכדור הזה בחוץ. כן, ראינו בדקות הראשונות את מוסה עולה למעלה, הוא יכול לעלות בשקט, כי תמיד ראשון משאירה 3 שחקנים, דרך הצדדים, יהיה לו קו פתוח, הוא צריך לגמור בהתקפה. ניסן יחזקאל יושב למרגלות, יציע מספר 1, היציע המרכזי כאן בבלומפילד, לא רחוק ממנו העוזר, אנחנו נהיה גם עם נראה את שרון מימר, בינתיים פצ'לקה. בדיר, ידין, חוטאבה, נעל חוטאבה, אל כהן, על רועי כהן, כדור פנימה, מסיץ' מגיע, שולח את זה לקרן, כדור קרן ראשון במשחק הזה להפועל תל אביב. אלוויס מסיץ', הבוסני במרכז ההגנה של ראשון לציון, אבל יחד איתו יש לו 2 עוזרים היום במרכז ההגנה, גם דורה לוי וגם משפטי. זה 3 בלמים ממש. כן, ששניים מהם אמורים לדעתי כל אחד לקחת, אחד את תמוז ואחד את דמרי. כבר בדקות הראשונות ראינו שהם מספיק קרובים. כדור הקרן של הפועל תל אביב, תמוז מגיע, הנגיחה של איגיבור לחוץ לכדור קרן, כי השוער אוהד כהן נגע בכדורות. שוב, כשאתה שומר על שחקן, חייב מי שהיה קרוב אליו, צריך ללכת איתו עד הסוף. סיטי סופגת 2-1 לזכותה מול הוולפס. למי הוא מצדיע, טוטו תמוז? רועי גורדנה עם כדור הקרן, הלוי. בכלל לא טובה של אביחי ידין, שיש מחזיר לו, עכשיו ידין. כהן, איגיבור, בתוך הרחבה. ומסיץ' שוב שולח את הכדור הזה הפעם לחוץ. כן, שיתוף פעולה בין אלרועי וגיבור שבא מאחור, וכשהוא בא מאחור הוא חופשי, מקבל את הכדור, יופי של התקפה.
מאבק של חוטבה, יחד עם שקלים. הכדור הזה יוצא לחוץ, והוא יהיה של ראשון לציון. זהו, ערן שקלים. לא ראיתי שום עבירה כאן. הלוי עם כדור חזק, חוטבה. דור הלוי הספיק העונה לכבוש צמד שערים במשחק מול מכבי פתח תקווה בתיקו 2, אבל היום הוא בעמדה אחורית. הספיק גם לשחק שוער, כשאוהד כהן הורחק. הספיק להיות בעצמו מורחק. פצ'לקה, אל ידין, אל רועי כהן, תמוז מימין. אל רועי כהן רואה אותו וגם את דמרי. הוא הולך על תמוז, שמשאיר את לוי מאחור, וכדור רוחב, והכדור הזה נעדף ולא הסתיימה התקפה. גורדנה. גומז קדימה אל בלדות, מחזיר לו. ויש שריקה לעבירה, נחזור ונראה את ההזדמנות הגדולה של הפועל תל אביב לעלות ליתרון בשלב מוקדם כל כך. הכדור הולך לתמוז. כדור רוחב של תמוז. וכמעט זה שער עצמי. מסיץ' הוא זה שנוגח למשקוף השער. כן, אבל מה שמעניין בכל ההתקפות האלה זה כמה שראשון משאירה הרבה שחקנים מהקו האחורי. הם לא הולכים שחקן לשחקן. טוטו מקבל את הכדור לבד, עומר דמרי לבד, על רועי לבד. לא סתם ניסן השאיר 3 שחקנים אחור, רוצה שאחד יהיה על אחד ולא על שטח. דוסו יחד עם פצ'לקה. פצ'לקה שולח את הכדור לחוץ. שקלים עם כדור החוץ. טאבה. מעבד. יש שריקה, הכדור יש לפועל תל אביב. אני לא בטוח שזה נבדל, צריך תראה. זה נכון שאסי בלדות הוא נמצא כרגע בביתה הזו, אבל הוא נע הצידה, הוא לא מקבל את הכדור. הוא עצמו לא, המהלך הזה ממשיך. ואם אסי לא נוגע בכדור והמהלך ממשיך, הוא עצמו לא צריך, הוא לא נבדל. השופט צריך, לירן וקסלברג צריך להמשיך את המהלך הזה, לא לעצור אותו הנבדל. ידין אל שיש. גורדנה. בדיר. כהן. חוטבה מול גומז. אל רועי כהן. חוטבה, איגיבור. הנעת כדור מצוינת של הפועל תל אביב. גורדנה. כהן. על קסלסי. בלדות, כדור חזק לדוסו שבנבדל. אתה יודע מה? גם את זה אני רוצה לראות שוב. גם את זה תקבל שוב. אתה תבקש, אתה תקבל. שים לב. קשה לראות בעמדת המסירה. לפי הצל, אני חושב שכן יש נבדל. אוקיי. זה אבל יהיה תבנית המשחק של ראשון לציון. הם יקבלו את הכדור, ישחקו בכדורים ארוכים על דוסו וגומז. אני רואה שגומז משחק ממש מאחור. אני לא רואה אותו כשחקן קדמי. כי גומז עכשיו פתח. אנחנו נראה עם הזמן שאסי בלדות, אני לא מאמין שאסי בלדות יהיה לו את הכוח לעשות. תסתכל, הוא גם עכשיו בתמונה כאן. כן, הוא כרגע קיבל הוראה לשמור על העליות של חוטבה. כן, אבל זה ישתנה, הוא לא יוכל לעשות את זה במהלך כל המשחק. איגיבור אל שיש. קדימוסה מולו. גורדנה. חוטבה. בלדות. 4 כיבושים יש לו העונה במדעי ראשון לציון. את שני הראשונים של ראשון לציון העונה הוא כבש. כן, עודד? אנחנו חוזרים לגומז. ככל שגומז ישחק רחוק מהשער, זה טוב מבחינת הפועל תל אביב. שחקן שהוא יודע להפקיע שער, הוא רוצה לשחק קרוב לדוסו. יש כאן את איתי קסלסי שנפגע. כאן במפגש הזה עם איגיבור. קסלסי גדל בהפועל תל אביב,
אבל עד שהגיע חזרה, שיחק בכפר סבא בליגה הלאומית, שיחק ברעננה בליגה הלאומית, עלה עם רעננה לליגת העל, שיחק איתה בליגת העל, וזו עונה שנייה שלו בראשון לציון. כולה בן 23. יכול להיות שהוא סובב את הברך אל קסלסי. אם זה אכן נכון, לא בטוח שהוא יוכל להמשיך. הקהל של הפועל תל אביב רואה בפציעה הזאת כבזבוז זמן, והוא לא אוהב את זה. ממש לא, שים לב על ברך שמאל שלו תכף. הנה, אתה רואה? כשכל הגוף, כל משקל הגוף על ברך שמאל, נחיתה לא טובה. הנה, הוא כבר מסמן. אחד השחקנים היותר משקיעים שיש לראשון לציון. אלון שטיינברג, אנחנו איתך. כן, אז איתן קסלסי שבאמת מושל מהפועל תל אביב, הוא רק חזר מפציעה, לא היה בטוח שיוכל לשחק היום. בסופו של דבר עלה בהרכב, ועכשיו אנחנו תכף נבדוק האם הוא כשיר לשחק. כבר אנחנו רואים שגל ספיר קם להתחמם, ויכול להיות שעוד שחקנים. ניתן לכם דיווח ממש בכמה שניות הקרובות. את ההכנות לעונה הזאת הוא התחיל כאן בהפועל תל אביב לפני שהושאל לראשון לציון. כדור של אביחי ידין פנימה לידיים של אוהד כהן. הנה הוא חוזר לשחק על קסלסי. המשחק האחרון שלו בהפועל רעננה בליגת העל היה נגד הפועל תל אביב, וזה הסתיים 1-4 לאדומים מתל אביב. גם היה בטראומה שהסתיימה עם 5-0. וניסן יחזקאל לידו נמצא בנו, הזמר מן יעל. והדיווחים עוברים אל שרון מימר. טוב שיש מסרונים, מה היינו עושים בלעדיהם? שיש דמרי, גיבור, כדור חזק לאלרועי כהן, תמוז, הלוי, וואה, זאת אמורה להיות שריקה של השופט על החזרת כדור. ממש לא, ממש לא, הוא לא התכוון טעות גדולה, כן, כן, גם הוא לא התכוון בכלל, הוא הזיז לו את הכדור עם הרגל השנייה. החוק כאן אומר שצריך לראות שהוא אכן מחזיר את הכדור לשוער, וזאת לא הייתה הכוונה של דור הלוי. וכאן הלא דור הלוי התכוון בכלל לבעוט את הכדור לכיוון אחר, אבל מרגל לרגל הכדור נוגע לו. ימין מוסרת, ראית שמאל מוסרת לימין. דווקא מדובר בשחקן שיש לו יכולת טכנית גבוהה, הוא שולט מצוין בכדור. אבל זה קורה במשחק. אתה יודע מה, הוא גם, אני יכול להגיד בוודאות שהוא ההפתעה הכי נעימה שיש לניסן יחזקאל בהפועל ראשון לציון. אני לא בטוח עד כמה הוא בנה עליו, ובכל זאת הוא הפך להיות שחקן הרכב. יחזקאל לא ינהל את המשחק של ראשון לציון גם בשבוע הבא מול הפועל חיפה של ניצן שירזי, משפחה מאוד מאוד קרובה ליחזקאל. 13 דקות מהפתיחה, כדור חופשי של הפועל תל אביב, ננגח על ידי הלוי אל דוסו, גומז, והכדור יהיה של הפועל תל אביב. גיבור עובר בחופשיות, משאיר את הכדור לתמוז, עכשיו תמוז עם כדור רוחב, מסיץ' מרחיק. הקהל של הפועל תל אביב מתעורר, הקהל שנמצא כאן באצטדיון, וחלק מהקהל, כמו שאמרנו, מחוץ לאצטדיון, צופה במשחק מעל מסכים גדולים. גיבור, ידין, בעיטה לקורה ולחוץ.
תשמע, הפועל התחילה מצוין את המשחק, היא משחקת נכון, היא משחקת מהאגפים. זה נכון שראשון מאפשרת לה, גם עכשיו שידין מקבל את הכדור, אין אף שחקן, ושיש כל כך הרבה צפיפות, ידין יש לו בעיטה טובה, הוא שם את הרגל נהדר, הוא בועט למקום הנכון. לא היה לו מספיק מזל שהכדור ייכנס, אבל זה מה שהפועל צריכה לעשות, היא עושה את זה טוב מתחילת המשחק, היא פשוט לא הצליחה להפקיע שער, זה עניין של זמן. ידין וקשטן הגיעו מאותו הכפר. ידין היה במחלקת הנוער של הפועל כפר סבא. הקבוצה שבה קשטן עשה את התואר הראשון שלו כמאמן כדורגל בליגה הראשונה, גביע המדינה עם את האליפות עם הפועל כפר סבא ב-81-82. אחר כך עוד 5 תארי אליפות, עוד 6 גביעים, עוד 3 גביעי טוטו. שיאן התארים. אדל. גומז. כדור של הלוי קדימה. מגיע אל אדל. ראשון עוד לא נכנסה למשחק, כי ראשון חושבת כרגע רק על הגנה. כל כדור שעובר להפועל, זה שאנחנו רואים את כל השחקנים מסוגים, כולל גומז שיורד לעזור בהגנה, ולכן כל כדור שיוצא קדימה ישר חוזר, והפועל תל אביב מענייה את הכדור, מחזיקה בכדור יותר. דמרי, יחד איתו גיא משפטי. תמוז משאיר את הכדור הזה, ואלרועי כהן. הכדור הזה יוצא לקרן. קרן של הפועל תל אביב. טוב, עודד, רבע שעה מהפתיחה, אפשר לומר שזה מה שנראה, שליטה של הפועל תל אביב ומתפרצות של ראשון לציון. כן, ובעיקר הנעת כדור, והנעת כדור נכונה, הפועל עושה את זה דרך הצדדים כשהאמצע צפוף. הכדור עבר את קו הרוחב, ויש של ראשון לציון. זהו דוסו, שפתח את העונה הזאת עם 2 שערים בליגה ההונגרית, והגיע לראשון לציון, כאן הוא מחפש את השער הראשון שלו. בחור מחוף השנהב. גשם כאן בבלומפילד. אולי זה יעורר, עודד, אולי זה ירטיב קצת את המשחק. כן, זה משהו שהוא לא צפוי, אנחנו עוברים במשחק כדורגל לראות דברים לא צפויים. לא צחוק, גשם גשם. זהו גומז. אלרועי כהן, אל גורדנה, איגיבור. שיש פותח כדי לקבל באגף השמאלי, איגיבור רואה אותו. אבל הוא משאיר את זולו מאחור. איגיבור. אל קסלסי. ידין. אלרועי כהן לא מדייק על קסלסי, וזה כדור חוץ של הפועל תל אביב. הייתה כאן עבירה, עודד? לא היה שום דבר. משפטי הולך אל הכדור, נכון? כן, גבור זורק את עצמו. שים לב איפה גומז עומד, כמו מגן לכל דבר. אני לא רואה אותו בכלל קרוב לסינדו דוסו. הוא עוד שחקן עורף במערך של ראשון לציון. כן, שיש. הוא בכלל לא יעיל במשחק שלהם, הוא עושה יותר הגנה, וזה כמה זמן ראשון לציון תוכל לשמור הרבה שחקנים מאחור. בסוף הרי היא תקבל שער. מוסה. חוטאבה. מוריה של... נראה שקסלסי רוצה להמשיך. אנחנו הולכים לראות פה חילוף.
סיטי עולה ל3-1. אלי טביב ודורון אוסידון שמנהלים את הפועל תל אביב, ויבוא גם החילוף כאן בראשון לציון. אלון שטיינברג, אנחנו איתך. כן, אז באמת איטל קסלסי לא יכול להמשיך, הוא מתח את המפסעה, יש לו קרע במפסעה שחשבו שהחלים, כנראה שלא מספיק. מי שיכנס במקומו הוא מוסא הילל, קשר אחורי בין 21, והוא ייכנס עכשיו למשחק במקומו. לפני 5 שנים הבחור הזה, איטל קסלסי, עשה בכורה עם הפועל תל אביב בטדי מול בית"ר ירושלים, קיווה לשחק בהפועל תל אביב, לא כל כך הסתדר. ראשון לציון הוא היה שותף לעלייה בשנה שעברה, אבל הוא עדיין על תקן שחקן של הפועל תל אביב שמושאל. לפי תנועת היד שלו הוא סובל ממתיחה במפסעה. מוסא הילל נכנס במקומו. לאותה נקודה, קשר אחורי באמצע לפני 3 הבלמים. בחור כמו ששטיינברג אמר, בן 21, ששחק במחלקת הנוער גם של מכבי נתניה, גם של הפועל חיפה. בדיר הרחיק עד זולו. איגיבור. תמוז משאיר את הכדור לרועי כהן, ובינתיים אולי עבד לו המומנטום. כהן מול הלוי, עדיין כהן, מרים את הראש, מגביה את הכדור, אף אחד מהשחקנים של הפועל תל אביב לא מגיע לשם. כן, אבל שוב ראינו התקפה מתפרצת יפה שמתחילה באיגיבור שפתח מצוין את המשחק, הוא בא מאחור, כדור נדר, פה חוסר תאום בין תמוז ואלרוי, אבל בסוף אלרוי מגיע לכדור, גם אלרוי פתח טוב באחד על אחד. ניסיון מעניין של הפועל עם הרבה שחקנים, עם הרבה תנועה בחלק הקדמי. דיוון פרנסמן שסובל מפציעה, יושב היום ביציע. פצ'לקה. העבירה היא של בלדות, כדור של האדומים מתל אביב. ידין. בדיר. ידין, גורדנה, בדיר, אלרוי, כהן, אל חוטבה, גורדנה, אלרוי כהן, מסיץ', הלוי מרחיק. מרחיק, אין אף אחד מהשחקנים של ראשון לציון שיכול להתעמת עם פצ'לקה בקלילות ל6. גורדנה. אלרוי כהן. דוסו. נכנע לאיגיבור. משפטי. ג'סטין זולו. הילל מוסא. זולו. מסיץ'. הלוי. פציעה של אדל. השוער הזה, הפולה אדל, משחק היום את המשחק ה-20 הרשמי שלו בהפועל תל אביב. מתחילת העונה הוא שיחק 10 משחקים, כולל המשחק הזה בליגה, 4 משחקים במוקדמות הליגה האירופית, 3 בשלב הבתים, 3 בגביע הטוטו. יש לו 20 משחקים, אנחנו רק נמצאים בחודש אוקטובר. מדברים על עומס, הפועל תל אביב שיחקה השבוע בגביע הטוטו, שיחקה מול אשדוד לפני זה, טסה השבוע לאיינדובן, שחק ביום חמישי בהולנד, ביום ראשון יש לה משחק בסכנין. ועכשיו גורדנה יכול לבעוט, אבל הוא נבלם אצל משפטי. וראשון לציון יוצאת מעוד מצב לא נעים. שקלים. בדיר. חוטבה אל תמוז. מנסה לעשות עקיפה ומבצע עבירה, והכדור יהיה של ראשון לציון. מנצ'סטר סיטי שומרת על המקום הראשון שלה בטבלה אחרי ניצחון 3-1 על הוולפס.
זהו גורדנה. חוטבה. בדיר, אבל יש עבירה של גומז שתפס את היד של בדיר. אנחנו רואים בכמה דקות שגומז נמצא קדימה, אמנם הוא עושה פה עבירה על בדיר, אבל כשהוא נמצא קרוב לשער הוא מסוכן, זה התפקיד שהוא צריך לשחק. ככל שהוא יהיה רחוק מהשער של הדל, ככה הסיכוי שלו להפקיע הכל יהיה נמוך מאוד. גול של הדל ננגח על ידי דמרי, נעצר אצל מסיץ'. זולו, מוסה, פצ'לקה, אלידין, בדיר, גורדנה, ידין, רואה את איגיבור ואת שיש, עושה תפנית, הולך על האגף הימני, מחפש את חוטבה, מוצא אותו עם כדור מצוין, שקלים מולו, חוטבה מגביע, מסיץ' מוריד בראש, ועכשיו שקלים צריך להרחיק. וקסברבר אומר, אין עבירה, וזהו כדור חוץ של הפועל תל אביב, אל גורדנה. זה שקלים, ועכשיו חוטבה, ואני חושב שהייתה כאן עבירה, לא עודד? אני לא רואה שום מגע, זה נראה כאילו כפות הרגליים נוגעות אחת בשנייה. נראה לי יותר הצגה, וצודק וקסברג. במיוחד שגם הכוון עומד קרוב אליו שם. בוא נדבר מקצועית על הגשם שיורד כאן. האם הוא טוב להגנות או טוב להתקפות מבחינת כדורגלן? אני חושב שכדורגלן טכני על משטח כזה, זה אומנם המגרש הוא רטוב יותר, הכדור נע מהר יותר. לחלוצים זה טוב כי אפשר לבעוט מרחוק וראשון מצופפת, אז אפשר לבעוט לנסות לשער של אוהד. מבחינת ראשון, לשחק במשטח כזה על כדורים ארוכים זה לא טוב. משחק לא טוב, הכדורים בורחים. אוקיי, אתם צופים במשחק הזה, ואם יש לכם שאלה, מסר, דעה, אתם רוצים להעביר אלינו, אנחנו נשמח. אתם שולחים SMS ל-2244, כתבו דיבור, רווח, ציינו שם ועיר, וכמובן את המסר הקצר שלכם. המסר הנבחר יופיע כאן על המסך. עודד מכנס ישמח מאוד מאוד לענות לכם. איגיבור לא מדייק, הילל מוסה מקבל, רואה את סינדי דוסו, אבל משאיר את פצ'לקה מאחור וכמעט גם את גורדנה. הכדור הזה יוצא לקרן, קרן לראשון לציון. כן, פעולה יפה של הלל, יוצא קדימה, אין לו שחקנים בחלק הקדמי, מצליח להוציא קרן. כדור קרן, דורה לוי נמצא שם בתוך הרחבה, והפולה הדל מצליח להוציא את זה לקרן מהצד השני. כדור קשה מאוד, כדור נהדר, מסובב לתוך השער. אסי בלדות מגביע את כדורי הקרן מהאגף הזה, הילל מוסה מהאגף השני, עכשיו בלדות בתוך הרחבה יחד איתו דוסו, נמצא גם משפטי וגם הלוי. כדור קצר, צ'לקה מרחיק, מוסה, ממוסה למוסה, אבל ידין שולח רגל, וידין משתלט על הכדור בפעם הראשונה, לא בפעם השנייה. גומז, בלדות, משפטי, איגיבור מרחיק.
קובי מוסה, בלדות מוסה. מוסה מגביע, הנגיחה היא של חוטבה אל ידין. ולפתע גם ראשון לציון אומרת, יש לי מה להגיד בחלק הקדמי. כן, פעולת התקפה יפה, מוסה שאמרנו שצריך לתמוך בהתקפה לעלות למעלה. כדור חד, סגירה נכונה של חוטבה מונעת מגומז שחייב להיות קרוב לשער של הדל בשביל לנסות להבקיע שער. דין קדימה, גורדנה לא משתלט על הכדור, תמוז דווקא כן. אל חוטבה, על רועי כהן פותח מימין. דמרי במרכז מחכה, איגיבור עכשיו. גורדנה, ידין. חוטבה. שקלים מולו, אל הרחבה, תמוז! כן, שוב התקפה שמתחילה מהצד דרך קשר אחורי ידין, עם מגן שעולה ותומך, עם הרמה חדה, חזקה, עם סגירה נכונה של, נדמה לי זה היה דור הלוי, את טוטו תמוז, אבל הפועל תוקפת, היא מגיעה למצבים. חצי שעה של כדורגל, 0-0, שליטה של הפועל תל אביב. מוסה. פצ'לקה לא מרחיק טוב את הכדור, והכדור הזה של גומז עולה מעל המשקוף. שוב, מתחיל במוסה, טעות של פצ'לקה, בעיטה יפה של גומז. בדיר אל חוטבה. איגיבור. ידין. זולו מאבד. כהן! והנה 1-0. קוראים לו דמרי. עומר דמרי כובש 1-0 להפועל תל אביב. השער הזה היה באוויר, מה קשטן נשאר אדיש ככה? יש קבוצות שאתה עושה טעויות, אתה משלם על כאן. אחרי זולו בטעות נוראית מאבד כדור פשוט על רועי כהן במבצע נהדר של 1 על 1 עובר, וכשהמגרש רטוב והכדור טס על הרצפה, מה שעושה עומר דמרי, והוא יודע לעשות את זה יותר מדי, זה רק לגוע בכדור, לשמש לו כקיר. כשהכדור פוגע בך על הארץ, אוהד כהן לא יכול להגיע לכדור. גם הסגירה של ההגנה היא מאוד מאוד קשה. 1-0, שאתה יודע, דיברנו מתחילת המשחק, הפועל לוחצת, זה עניין של זמן עד שהשער ייפול. אני מקווה שניסן יעשה קצת שינוי, גומז יעלה יותר למעלה, אסי בלדות ישחק מתחת לגומז ולדוסו, ואז גם ראשון תוכל לנסות להגיע למצבים. השביעי של דמרי העונה בליגה, ה-12 שלו בכל המסגרות. שימו לב לכיבושים של דמרי, 7 בליגה, 2 בגביע הטוטו, 3 במוקדמות הליגה האירופית. ולפעמים אומרים שחלוץ צריך להתחבר וצריך הנה הוא התחבר מהר מאוד. 12 שערים השנה. יפה. איגיבור, הניגרי של הפועל תל אביב, מסית לכהן, מקבל בחזרה, רואה את תמוז, רואה גם את דמרי, אבל זולו חוצץ ביניהם אל גומז. אל שקלים, ידין, גומז, בלדות, זולו, כדור פנימה, עכשיו לדוסו. שיש. דמרי. אפילו צהוב. תפיסה מאחור,
בשתי ידיים. איזה חיבוק דוב. כדור חופשי להפועל תל אביב, כרטיס צהוב לאילאל מוסא. זה ממש במקרה ששר המשפטים לשעבר חיים רמון יושב בין אוסידון, לא, הוא מאחור, אבל בתמונה הוא בין אוסידון לבין אלי טביב. כהן, אלי גיבור, גורדנה, שיש. גורדנה, זהו יעקב הלל במרכז התמונה, לידו עופר שטרית מצד אחד ומצד שני בחולצה האפורה הבעלים של ראשון לציון, רון חדד, אחד משני הבעלים. כמו שאמרנו, יעקב הלל משמש סקאוט. עופר שטרית כבר פרש? כן, אבל הוא מאמן ילדים בראשון לציון. בטוח שהוא עוד משחק. הוא עוד יכול. כן, הוא לא נראה לי שהוא יפרוש מכדורגל. בשבוע שעבר הגיע יעקב הלל למשחק של הפועל ראשון לציון מול הפועל עכו כדי לעקוב אחרי המשחק. במחצית הוא עזב, רשם את הרישומים שלו, העביר לקשטן. בינתיים 36 דקות מהפתיחה, המידע שלו נשא פרי בדמות שער אחד של עומר דמארי. כן, כאן הייתה עבירה על טוטו תמוז, לירן וקסלברג נתן חוק יתרון, אבל ברגע שהכדור עבד, הוא החזיר את העבירה. ידין אל בדיר, חוטבה, איגיבור, ידין, שקלים מוריד את זה אבל לא מדייק. איגיבור אל חוטבה, הצליח להגיע אל הכדור, איגיבור, תמוז, גורדנה ודמארי בתוך הרחבה מחכים לכדור הזה. כהן מקבל אותו, חוטבה, יותר מדי מעבירים שמה. משפטי מוריד את זה, שיש מנסה לבעוט. בגלל שראשון לא שולחת הרבה שחקנים קדימה, אז עכשיו ראינו את חוטבה מרים כדור לשיש. שני המגינים של הפועל נמצאים בחלק הקדמי של ההתקפה של הפועל תל אביב, הם יכולים להרשות להם לעשות את זה. הלוי עם כדור חופשי לראשון לציון. הסלובקי פצ'לקה נוגח פעם אחת, בדיר פעם שנייה, שיש עכשיו. אל תמוז, מסיץ' מאחור. יש עבירה של מסיץ', הכדור של האדומים. שומר יפה על הכדור תמוז עם הגב בינו לבין השחקן. אין לו ברירה למסיץ', אם רוצה להוציא זה רק דרך עבירה. גורדנה, מריו פצ'לקה, תמוז, דמארי, יחד איתו משפטי. דמארי נותן מקדמה לעצמו. עכשיו כדור רוחב, כהן, איזה 2-0, יפה של רועי כהן. זאתי הצמודה של רועי כהן, מעלה את ממוצע היופי ביציע, והחבר שלה מעלה את ממוצע היופי של הפקעות השערים כאן בבלומפילד עם שער נהדר, כשעומר דמארי שכבש הוא גם מבשל עכשיו. יופי של בישול.
שער נהדר של הפועל תל אביב שמתחיל מהצדדים, מפנה את האמצע, רוי כהן מקבל את הכדור. בכלל פעולה יוצאת מן הכלל של עומר דמארי, עובד עם רגל שמאל, בכלל עומר עובד עם שתי רגליים, גם על רוי כהן שחוזר לעצמו ממשחק למשחק עם הרבה ביטחון. זה על רוי כהן שיודע, הבחור הזה כל כך כישרוני, כמה הפועל תל אביב זקוקה לו וצריכה אותו, מוריד את הכדור. אני לא יודע אם הנשיקה הגיעה עד אליו, אבל היא כל כך שמחה, וגם אנחנו שמחים שעל רוי כהן מתחיל להראות את מה שהוא יודע. אם לא הגיע, תגיע. כהן כבש את השער הרביעי של הפועל תל אביב מול רמת השרון באמצע השבוע בגביע הטוטו, בדקה 120, אינו ממשיך את היכולת שלו מהמשחק הזה, אבל שפו ענק לעומר דמארי על הבישול הנהדר. 2-0 להפועל תל אביב. הנה אנחנו כבר מזמינים אתכם לראשונה לבחור את השחקן המצטיין במשחק הזה ב-1-900-727277. תשתתפו בבחירה, אחד מכם יזכה בנופש בישראל. ג'רוזלם פוסט לייט, חדשות באנגלית קלה לשיפור השפה. תוכנית ספורט נקודה, כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. ג'סטין זולו למוסה, מקבל בחזרה. בילאל מוסה אל שקלים, חוטה בבא כדי לגונן. עדיין שקלים. מוסה מאבד, הפועל תל אביב יוצאת להתקפה עם איגיבור, עם גורדנה שרואה את שיש, ושיש יודע שגם תמוז, גם עומר דמארי וגם על רועי כהן מחכים לכדור הזה. עכשיו זה הולך לתמוז, הלוי מוריד בראש לגומז. יש עבירה של ידין על גומז, הכדור של ראשון לציון. משפטי, ג'סטין זולו. הזמבי שולח את בלדות. בדיר, ידין, איגיבור. איגיבור. כהן. דמארי, שיש. תמוז מתחנן לכדור הזה, משפטי מונע את ההגעה. גורדנה. ידין, חוטה בה. נבלם אצל שקלים. בדיר. ידין. דמארי. הפועל תל אביב נראית טוב היום. לא דומה במאומה לאותה הפועל תל אביב של המשחק באשדוד. כן, הפועל היום עם הרבה ביטחון, איגבור על רועי כהן, אפילו בדיר היינו בכמה דקות שהוא מקבל את הכדור, משחק עם ביטחון, עם שליטה טובה, סגירה נכונה. לא תמיד יש צדק עם התוצאה לעומת מהלכי הכדור על המגרש, אבל במחצית הזאת הפועל תל אביב תרד עם יתרון, והיא ראויה ליתרון הזה, ועוד איך ראויה. החזיקה הרבה יותר בכדור, הגיעה למצבי הפקעה. איגיבור. עכשיו עוד כהן עודף. כהן. דמארי. שיש. תמוז מחכה לכדור, נוגח פעם אחת. בידיים של כהן. זה פשוט לא יאומן, הפועל שולחת הרבה שחקנים קדימה, אבל ראשון לציון, שחקנים נותנים חופש פעולה לכולם. לאלרוי, לעומר דמארי, לאיגבור, לטוטו תמוז, מתחילת המשחק. אתה לא רואה אפילו טאקל אחד של שחקן כניס בשביל לנסות לעצור, למנוע מהם את הפעולות.
גומז, בלדות, שקלים, בלדות, שקלים פנימה לגומז, וגומז רואה את דוסו, חיפש את הכדור, כדור רוחב, אבל פצ'לקה, בלם. כן, פעולה יפה של שקלים, אמנם הייתה פה עבירה של בדיר, אבל וקסברג נותן חוק יתרון, בצדק. אנחנו לפני סיום 45 הדקות הראשונות. כאן בבלומפילד, מחזור עשירי, הפועל תל אביב מול הפועל ראשון לציון. וקסברגר מוסיף למחצית הזאת דקתיים. הנה עכשיו הסימון של בר נתן בתחתית התמונה. חוטה בקדימה, שקלים נוגע בכדור, יוצא לחוץ, יהיה של הפועל תל אביב. גורדנה בועט! גם הוא רוצה להיות בחגיגה. בחיים שלו הוא לא כבש שער בליגת העל, אז הוא רוצה. כן, הוא מנסה עם רגל שמאל. החלשה שלו. גם השער של אלרועי כהן הוא הראשון העונה של השחקן הזה בליגה. מוסה, פצ'לקה, ידין, מסיים מחצית ראשונה טובה. סוג של נתב בחלק האחורי בקישור של הפועל תל אביב. כהן, איגי בור, משאיר את זולו מאחור. עכשיו הלוי סוגר עניין. תמוז, זה השלישי, השמיני של דמרי העונה, 3-0 להפועל תל אביב. איזה מחצית ראשונה מופלאה של הפועל תל אביב. תמוז הפעם על תקן המבשל, עושה את העבודה עד קו הרוחב, כדור הרוחב שלו מוצא את דמרי, ודמרי עולה לראש טבלת המפקיעים של ליגת העל עם השמיני שלו. וזכרו, חוץ מהשני שערים של היום, יש לו גם בישול לשער של כהן. כן, וראינו ראשון לציון, בכלל שליטה מוחלטת של הפועל תל אביב במחצית הראשונה. ראשון לציון 2-1 למילאן מול רומא, אחרי שאיברהימוביץ' קבע 1-0 בשוויון, אבל מילאן מהר מאוד דאגה להחזיר אליה את היתרון, וכאן היתרון הענק הוא של הפועל תל אביב 3-0 מול ראשון לציון. המחצית השנייה יוצאת לדרך. נקבל מיד את העדכונים מה עושים בפיגור של 3 שערים מול הפועל תל אביב הנמרצת. אנחנו מיד נשמע. בינתיים יש שריקה כי הדין נפגע בפניו ווקסברגר עוצר את המשחק, ואז אולי באמת אפשר לשמוע אלון שטיינברג מה התוכניות, מה מסר ניסן יחזקאל יחד עם שרון מימר לשחקנים שלו למחצית השנייה. כן, אז כמובן שניסן יחזקאל לא יכול להיכנס לחדר הלבשה בשל עונש ההרחקה, הוא נשאר ביציע. מתדרך קצת את עוזר המאמן שרון מימר, שאומר לשחקנים בחדר ההלבשה, עשינו טעויות שאסור לנו לעשות, במיוחד בסוף המחצית עם השער הזה בתוספת הזמן. מבקש מהשחקנים שלו לעלות, להילחם על הכבוד שלהם, ואומר לשחקנים, אתם חייבים לשמור, לא לספוג עוד, לנסות לגנוב איזשהו שער של כבוד, לעקוץ את הפועל תל אביב, ואומר להם, הפערים הם לא כאלה גדולים כמו שהם נראים בתוצאה. תודה אלון. אנחנו רוצים לשמוע גם אותך, רענן ברנובסקי.
אז בהפועל תל אביב כמובן היו מאוד מרוצים מהחלק הראשון של המשחק הזה, בטח אחרי שהקבוצה כובשת 3 שערים. בצוות המקצועי מבקשים מהשחקנים להמשיך באותו הקצב, והכי חשוב לא לספוג שער שיכול להחזיר את ראשון לציון למשחק. אם הזכרנו את אוהדי הקבוצה בתחילת המשחק, נספר לכם שגם במחצית כל אלה שצפו בבית קפה ליד הגיעו לאזור חדר ההלבשה או מחוץ לחדר ההלבשה של הפועל תל אביב, המשיכו גם משם בקריאות, בקללות ובמחאות כנגד הנהלת הקבוצה. תודה רענן. ג'סטין זולו עם כדור עומק, נעצר אצל פצ'לקה וגורדנה. עובר בקלילות את ג'סטין זולו אל תמוז. משפט מולו, תמוז משתחרר. איגיבור משאיר את זה לידין, יש עבירה על ידין, יש שריקה של וקסברגר, יהיה כרטיס צהוב שני לאילאל מוסא וזה יהיה כרטיס אדום. אילאל מוסא יוצא מהמשחק הזה. ראשון לציון תסיים את המשחק עם 10 שחקנים, תישאר עם 10 שחקנים. לא פתח את המשחק וגם לא יסיים אותו אילאל מוסא. על העבירה הזאת בידין. תראה, בוא נגיד לך, זה עבירה לא קלה, זה גליץ' על הרגל של ידין, אבל מוסא היה צריך לדעת שיש לו כרטיס צהוב, היה צריך לחשוב לפני שהוא עושה את הגליץ' הזה. השוער אוהד כהן כבר הורחק העונה מהשורות ראשון לציון, גם דורה לוי הורחק, ועכשיו זה עוד מורחק, צריך להרגיע בראשון לציון. השער השלישי שהיא ספגה מעומר דמרי הופך אותה יחד עם באר שבע לסופגת הגדולה ביותר של הליגה. 19 שערי חובה לראשון לציון. אז הוא מכניס אותה לבעיה רצינית עכשיו עם 9 שחקני שדה כשהפועל נמצאת בפורמה. איגיבור וגורדנה ליד הכדור, החומה בת 4 שחקנים של ראשון לציון. איגיבור הולך על בעיטה לשער, כדור לחוץ. בשבוע שעבר גם ראשון לציון ספגה 3 שערים מהפועל עכו, אבל האחרון היה ממש בשלהי המשחק. כאן היא פותחת את המחצית השנייה עם פיגור גדול כל כך. איגיבור, כהן, חוטה בה, דמרי מחכה לכדור, אבל מסיץ' מגיח ושולח אותו לקרן. שי אבוטבול ומהרן לאללה מוזעקים מספסל המחליפים של הפועל תל אביב. גם ראשון לציון תבצע חילוף, והחילוף דודו אברהם ייכנס, דוסו יוצא, מדובר בקשר במקומו של חלוץ, מה שאומר שגומז יישאר השחקן הקדמי של ראשון לציון, גומז למנוע תבוסה גדולה יותר. לדעתי עכשיו ניסן רוצה רק למנוע את התבוסה, הוא רוצה לעבור את המשחק הזה בשלום. הוא משאיר למעלה רק את אסי בלדות ואת גומז, וזה לא יהיה קל. גורדנה עם כדור הקרן, אוהד כהן נשאר בשער, והנגיעה הראשונה של דודו אברהם בכדור שולחת אותו לקרן מהאגף השמאלי, אגף שבו כהן מגביה את הכדורים. גורדנה, דמרי, פצ'לקה, בדיר נמצאים שם, ובדיר מגיע לכדור וזה שער, וזה 4-0 להפועל תל אביב, כי העצירה של אוהד כהן היא אחרי שהכדור עובר במלוא היקפו את קו השער. 4-0 להפועל תל אביב. תשמע מוטי, הבעיה היא של ראשון לציון, זה לא כמה שחקני הגנה יישארו מאחור, ותראה כמה כחולים נשארים מאחור, אבל זה שלא שומרים שחקן, בדיר מקבל את הכדור, הוא מופתע מזה שהוא מקבל, הוא אפילו לא בועט את הכדור, הכדור פוגע לו ברגל שמאל, ומשם הוא נכנס, הוא עוצר בימין, פוגע ברגל שמאל, אין אף שחקן הגנה של ראשון בינו לבין השער שימנע את הכדור החלש הזה, גם אוהד כהן יש לו חלק בשער, ולכן ניסן עושה המון חילופים של הגנה, אבל אם לא ישמרו בחלק האחורי שחקן מול שחקן, זה לא ייגמר ב4, זה ייגמר ביותר.
68 שערים יש לווליד בדיר בכדורגל הישראלי, זה מדרג אותו גבוה מאוד, ומבין השחקנים הפעילים הוא השלישי אחרי יניב קטן וטוטו תמוז. לתמוז יש שער אחד יותר מאשר לווליד בדיר. הבלם של הפועל תל אביב מעלה את הקבוצה שלו ל-4-0. הנה בדיר, 482 משחקים יש לו. אין אף שחקן שדה פעיל עם כמות כזאת של משחקים, אם כי להגיע לאריק בנאדו הוא צריך יהיה לשחק עוד 3 שנים, ואני לא בטוח שזה יקרה. כהן! ידין, חוטבה, בשלב הזה 52 דקות של משחק, עוד תזכורת לבחירת השחקן המצטיין ב-1900, 72, 72, 77, אתם בוחרים, אחד מכם יזכה בנופש בישראל. ג'רוזלם פוסט לייט, חדשות באנגלית קלה לשיפור השפה. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. השער הזה, השער הרביעי, הופך את הפועל תל אביב לכובשת היעילה ביותר בליגה עם 20 שערים, וכך הופך המשחק הזה עכשיו למפגש בין הכובשת הגדולה מכולן לסופגת הגדולה מכולן. 20 שערים, 20 שערי זכות להפועל תל אביב, 19 שערי חובה, 20 שערי חובה לראשון לציון. ואנחנו עוד עם משחק צעיר. משפטי יחד עם דמרי, משפטי לא לוקח סיכונים, שולח את הכדור הזה לקרן, כדור קרן שכהן יגביע מהאגף השמאלי, בדיר יהיה שם עוד פעם, פצ'לקה יהיה שם עוד פעם, תמוזי יהיה שם, איגיבור יהיה שם. וליבי עם ראשון לציון. שמונה משחקים בלי ניצחון. כהן לקצר לפצ'לקה, גורדנה מגיע, ידין, איגיבור מול בלדות, גורדנה, הנעת כדור עכשיו לחוטבה שעומד כבלם, כאיש האחורי ביותר בעורף של הפועל תל אביב. שיש של כהן, כהן אל הרחבה, איגיבור, הניגרי של הפועל תל אביב ינסה לסדר התקפה נוספת. חוטבה, גורדנה, איגיבור, בדיר, איגיבור, תמוז, משתחרר מהלוי ומת להפקיע, אבל עכשיו דמרי שהיה בנבדל חוזר, מקבל את הכדור ויש סימון של נחמיאס אל וקסברגר. אל תדאג, בדיר לא יגיע לכמות ההפקעות שלך, עודד. אני מבטיח לך. לא בטוח שזאת השאיפה שלו, אבל עצם העובדה שהוא משחק כל דקה שהוא משחק בליגת העל, אני חושב שזו חוויה בשבילו, והוא ינסה למשוך את זה כמה שיותר. מעבר לזה אני חושב שהייתה לו קריירה ענקית. כדור עונשין מ-11 מטרים לליברפול במשחקה מול ווסט ברומיץ', עכשיו בספורט 1 ובספורט 1 HD. אתם יכולים לתת קפיצה קטנה, לראות את הפנדל, ולחזור לחגיגה האדומה כאן בבלומפילד של הפועל תל אביב מול ראשון לציון. גורדנה, איגיבור, חוטבה, איגיבור, חוטבה, בדיר, גורדנה, ידין, כהן, ידין, דמרי, גורדנה, שיש, קובי מוסה בא כדי לסגור, ותמוז נוגח לגג של השער. איך אמרת קודם, כמה שהוא מת לתת גול, מכיר את ההרגשה הזאת שהקבוצה משחקת טוב ואתה מגיע למצבים,
אתה רוצה להפקיע שער. הוא בישל שער יוצא מן הכלל לעומר דמארי. צ'רלי אדם מעלה את ליברפול ליתרון של 1-0 בכדור עונשין מ-11 מטרים, אז גם האדומים כאן חוגגים וגם האדומים בספורט אחת חוגגים. דודו אברהם, פצ'לקה, דמארי, אל תמוז, אין נבדל, אבל כהן יוצא וקולט. טוב, הפועל תל אביב תעלה לראש הטבלה על המשחק ביום שני שבו תתארח מכבי תל אביב כאן אצל בני יהודה. תל אביב ללא הפסקה באמיר הטבלה. פצ'לקה! אתה שומע? תתפטר, תתפטר, תתפטר. הם לא מתכוונים לשרון מינר. כהן! כנראה ששני מחזורי הפתיחה של הפועל ראשון לציון עם 6 נקודות, כולל ניצחון על בני סכנין. כולל רביעייה על בני סכנין. רביעייה על בני סכנין. שוב, היום להפקיע לסכנין רביעייה, זה לא תחתל. העלו את רף הציפיות למידה מוגזמת. ידין? תראה, אם אנחנו מסתכלים עכשיו קדימה קצת בעניין הפועל תל אביב של המשחק באיינדהובן, אני מניח שעוד כמה דקות, אנחנו רק רואים מתחממים, קשטן יעשה קצת שינוי, על רוי כהן שיחק את ה-120 דקות השבוע, יכול להיות שהוא ייתן לנו תמוז ועומר דמארי, כל אחד שיחק מחצית, אז יכול להיות שהוא ישאיר אותו, יש לו את מהרן לאללה שנכנס, והוא בטח יצטרך אותו, הבקיע 2 שערים, אני מניח שגם היום הוא ייתן לו כמה דקות לשחק, יכול להיות שגם שי אבוטבול ישחק קצת. קשטן כבר עוד כמה דקות התחיל לחשוב קדימה. המשחק כאן גמור. הנה שני המתחממים, אבוטבול ומהרן לאללה, מלך השערים בגביע הטוטו. אמרתי קודם שעל רועי כהן כבש את השער הרביעי בגביע הטוטו, כבש את החמישי והאחרון, כי המשחק שם מסתיים ב-5-3 מול רמת השרון, אחרי 3-3 בתום 90 דקות. איגי בור אל ידין. יש להפועל תל אביב לוח זמנים צפוף מאוד, מה שאין למכבי חיפה שלא שיחקה בגביע הטוטו, היה למכבי תל אביב. חוטבה, איגי בור, חוטבה מחזיר לאיגי בור, כדור הרוחב, מסיץ' מקדים את תמוז. בלדות. דודו אברהם. הפועל תל אביב רעבה. מה זה רעבה? לא מסתפקת בכלל ב-4-0 הזה לזכותה. שעה של משחק. כהן אלי גיבור. רק הפועל תל אביב מניעה כדור, רק הפועל תל אביב שולטת במשחק הזה, רק הפועל תל אביב נראית קרובה להשיג שער נוסף. הנה החמישי, לא! שנראה את ההילוך החוזר ותראה את ההילוך החוזר, מבצע גדול, אבל כשאוהד כהן עודף את הכדור, אף שחקן הגנה, 3 שחקנים, אוהד כהן בהצלה נהדרת, אבל תסתכל, אף שחקן הגנה של ראשון לא חוזר, ידין מקבל את הכדור, לידו עומד טוטו תמוז, אם הוא נותן לו פס זה גול. כל השחקנים, כל שחקני ההגנה של ראשון מסתכלים מה קורה עם הכדור. ב-16 המשחקים הרצופים האחרונים של אוהד כהן הוא ספג שערים, 9 בראשון לציון
ולפני כן עוד 7 בהפועל באר שבע. אבל היום זוהי תבוסה מרה, זה 4-0. לפחות לפי החילוף שראינו, ראשון לציון רוצה שהמשחק יסתיים עכשיו. טוב, עודד, אנחנו ביקשנו כמובן לשתף את הצופים שלנו, ויש לנו כאן שאלה משהינו מירושלים, והוא שואל, האם אלרועי כהן מסוגל להפוך לשחקן מפתח בהפועל תל אביב? תראה, אין פה עניין של מסוגל לא מסוגל, הוא כבר הפך לשחקן מפתח. לקח לו זמן להתאקלם, אני חושב שבתקופה האחרונה, בחודש האחרון, הוא חזר לעצמו, הוא הפך להיות שחקן מוביל. התרומה שלו למשחק, וראינו את זה היום, היא לא פחותה מעומר דמארי, מטוטו תמוז. שיהיה בריא, שיחזור ליכולת שלו, יוכל להתקדם, ואני מאמין שדרך הפועל תל אביב, אתה יודע, דרך הקבוצות הגדולות גם אפשר לצאת קדימה. עודד, תודה רבה לך. מילה אחת צריך לומר על כהן, שנדמה לי שהוא התגלית של לואיס פרננדס. כן, תשמע, אתה זוכר שהוא שחק פעם מגן בנבחרת? כן. אתה מבין, שוב, זה לא התפקיד שלו, אנחנו רואים שהוא משחק... לא, עצם הזימון שלו לנבחרת. כן, אבל כשאתה מזמין שחקן לנבחרת, אתה צריך לתת לשחק בתפקיד שלו אם אתה רוצה להפיק ממנו את המקסימום. אנחנו רואים בהפועל, בחודש האחרון, איזה ילד כישרוני, הוא לא סתם הגיע להפועל, הוא הגיע בשביל לתרום, לקח לו קצת זמן להתאקלם, בכל אופן לבוא מקריית שמונה לעיר הגדולה, זה קצת לוקח זמן, אבל אנחנו רואים אותו ממשחק הולך ומשתבח. איגי בור. חוטבה. איגי בור אל ידין. שמוצא את שיש. וזהו כדור קרן. מסיץ' לא מסכים עם ההחלטה הזאת של וקסברגר. הוא צודק. אבל וקסברגר קובע. הוא צודק, איתו הוציא את הכדור. מסיץ' לא יכול להגיע לכדור, טוטו סוגר אותו עם הגוף. ובלי עין הרע יש לו גוף לטוטו. בדיר פצ'לקה, דמארי, גורדנה, איגי בור בתוך הרחבה. אבל גם אוהד כהן שם. אלון שטיינברג, מה מצב הרוח והטמפרטורה ליד הספסל של ראשון לציון? כן, אז בראשון לציון מנסים כל מיני דברים כדי שהתוצאה לא תגדל. עכשיו המאמן ניסן יחזקאל מעביר ב-SMS בעצם הוראה לשרון מימר. מבקש ממנו מהשחקנים לשחק במערך של 4-4-1, כאשר אסי בלדות חלוץ במקומו של דיוויד גומז שיעבור לקישור. כהן בוהט, הכדור הזה נעדף על ידי כהן. אלרועי בעט, אוהד הדף, וההתקפה של הפועל תל אביב עדיין לא הסתיימה. ידין רואה את חוטבה, הכדור הולך אליו. 4 שחקנים של הפועל תל אביב מחכים לכדור הזה, אבל דור הלוי מונע אותו, ועכשיו ידין פנימה, אבל דמארי בנבדל. לא בטוח. אני חייב לראות עכשיו את מסיץ' שעומד על הגב שלו מאחוריו. לא בטוח, אני רוצה לראות את זה עוד פעם אם אפשר. כדור גדול של ידין, עשה הטיה כאילו הוא בועט. טוב, פה זה מבצע נהדר של אלרועי, כניסה מצד שמאל עם רגל ימין. אוהד כהן היום ביום טוב, כי אם לא הוא, אז זה היה נראה אחרת. ידין, גורדנה, כהן, שיש, ידין, שיש. גל רודף גל. כדור טוב, אבל יש עבירה על טוטו תמוז. עבירה של מסיץ', הכדור יש לפועל תל אביב. מה אתה אומר עוד? אני אומר שפאול, וגם אם לא ראית אז צהוב למשיץ, קיבל. לא בטוח, בוא נראה ברגע מסירה, תראה בצד ימין עומד שם קובי מוסה. לא, תסתכל קובי מוסה בצד ימין. קובי מוסה בצד ימין, מאחור. אבל כדור ענק של ידין, עשה כאילו שהוא בועט, והכין את הכדור לדמארי. מסיץ' ראה כרטיס צהוב וכדור חופשי של כהן אל הרחבה. כהן יוצא, לא מגיע טוב אל הכדור. גורדנה
וואו! ואני חוזר על זה שוב, מוטי. זה לא משנה כמה שחקנים כחולים ראשון מאחור. תסתכל כמה הם שחקנים, ושוב על רוי כהן מקבל את הכדור במצב של 1 מול 1. אם הוא נוגח טוב, הוא נגח טוב לפינה הרחוקה, לא מספיק טוב, זה עוד שער. ניסן משחק עכשיו עם 4 שחקני הגנה, 4 שחקני קישור וחלוץ אחד. אבל כל עוד הם לא יקחו קרוב את השחקנים של הפועל תל אביב, זה לא שווה, הם רק עומדים ושומרים אוויר. טוב, מתברר שבניית הקבוצה של ראשון לציון הייתה לא טובה בכל הקשור לחלק האחורי. לשני המגינים, למסיץ', היום יש 3 בלמים. 200 שקלים, אל גורדנה, דמרי, איגיבור, ומשפטי מחלץ. אבוטבול עושה את ההכנות האחרונות כדי להצטרף אל המשחק הזה, גם מהרן ללה. תראה, את עמוז אי אפשר להוציא כי הוא כל כך רוצה לתת גול, אני לא מאמין שקשטן יוציא אותו. יכול להיות שיוציא את עומר דמרי כי הוא גם היה מצוין היום וגם הוא נתן את הגולים, וגם יכול להיות שעל רוי ששיחק את ה-120 דקות גם הוא ינוח. אני חושב שהמטרה בעיקר של דרור קשטן היא להוריד קצת מהעומס לשחקנים. דמרי בוודאי יצא מהמשחק הזה. תשמע, 13 שערים בכל המסגרות מתחילת העונה. יפה מאוד. תפוקה נהדרת של עומר דמרי. נראה את שני השחקנים, הנה הוא עומר דמרי. 2 שערים ובישול היום הזה, הוא מסיים את דרכו. גם רועי גורדנה יצא. הבחור שחזר מהשאלה מהפועל פתח תקווה ומוצא לעצמו מקום בהרכב של דרור קשטן. הנה אבוטבול נכנס על המשבצת שלו, ומהרן ללה. בואו נראה את שני השערים של עומר דמרי כאן במשחק הזה. הראשון בדקה 32, רועי שולח כדור מהאגף, וכאן עוד כדור מהאגף, הפעם של תמוז. דמרי במקום, 2 שערים, והוא בראש מצעד הכובשים של ליגת העל. מסכן, עד שהוא פרע את השטרות, כל הזמן מדדו אותו וספרו אותו לפי המזומנים שהועברו מהפועל תל אביב למכבי פתח תקווה. הוא לא דיבר, הוא את שלו עשה, ועשה את זה על קר הדשא, ועשה את זה בצורה מוצלחת. אבוטבול עם כוחות מחודשים, רעננים, אל כהן. ידין, אבוטבול, רואה את חוטבה. מה עושה חוטבה? הברך של דמרי מקבלת קוביות קרח. כהן. הלוי. אל גומז. שירתי גיבור מאחור. אבוטבול מרחיק. תמוז. איגיבור. תמוז. מיד אחרינו כאן בספורט 2, מכבי חיפה שספגה שלישייה מקריית שמונה בשבוע שעבר נגד מכבי פתח תקווה ברמת גן. מחר בית"ר ירושלים ורמת השרון, שמבלבלת את כל הליגה עם התוצאות שלה. שזה המאמן שלה כל כך מתרגש. שיהיה בריא מומי זעפרה. כהן. תמוז! 5-0!
טוטו תמוז כובש, והפועל תל אביב עושה מראשון לציון פרוסות. שער מספר 70 של טוטו תמוז בכדורגל הישראלי. מדובר בבחור בן 23. הפועל תל אביב עם ניצחון ענק אחרי משחק ענק, ואוי לראשון לציון. שוב מהלך שמתחיל יפצה מן הכלל עם אלרועי כהן. טוטו תמוז מקבל את הכדור, וכמה הוא מחכה לקבל את הכדורים האלה במרכז ההגנה שאין בינו לבין השאר אף שחקן. ושמוטי, ראשון משחקת בו, לא נשכח, עם 3 בלמים, וטוטו מקבל את הכדור כשהוא נמצא לבד מול אוהד כהן. הרי משם זה ברור שהוא יעשה את השער. יש לו 6 שערים העונה לטוטו תמוז, 3 בישולים. גם הוא בעונה טובה. אם הפועל תמשיך ללחוץ ותשחק קדימה ותנוע ויהיה הרבה שיתוף פעולה, זה יכול להיגמר היום בתוצאה אסטרונומית. תשמע, אני רוצה להגיד לך, יש עוד כמעט 20 דקות. הייתי כאן לפני 2-3 במשחק של הפועל תל אביב נגד הפועל פתח תקווה שהסתיים ב-5-0. זה לא דומה למה שהיה, כי הפועל תל אביב היום, נכון שהיריבה היא חלשה וזה, הפועל תל אביב עשתה אותה חלשה, הפועל תל אביב משחקת היום הרבה יותר טוב. נכון, גם שם מורחק שחקן קלדיירה, אבל היום, תראה, בניגוד... גם היום מורחק שחקן. כן, גם היום. אבל היום, בניגוד להפועל פתח תקווה, ראשון לציון נותנת להפועל תל אביב לשחק בחלק הקדמי. כמה שחקני הגנה שנשארים מאחור, הם לא שומרים. כל שחקן של הפועל מקבל את הכדור, הוא עושה מה שהוא רוצה, הוא חופשי לחלוטין. תיקח אפילו הגול של בדיר, שאם תשאל אותו איך הוא הכניס אותו, יגיד לך, אני לא יודע, הכדור פגע בי באחד הרגליים ונכנס. זה רק מראה מה שקורה היום. ריף מסיקה נכנס במקומו של אסי בלדות, שחקן באותו אופי ואותו סגנון משחק כמו של בלדות. הנה מסיקה בנגיעה הראשונה שלו בכדור, אל הלוי, דודו אברהם, שקלים, חוטה בבא כדי לסגור, שקלים אל הרחבה, כהן, תמוז לא שלח לללה, כי ללה היה בנבדל ותמוז בכלילות, משאיר את משפטי מאחור ונבלם עכשיו אצל דודו אברהם. זהו בוריס קליינמן, השוער המשנה של הפועל תל אביב, שככל הנראה הולך לקבל הזדמנות. אמרנו לכם שהפולה אדל שיחק עד היום 20 משחקים בהפועל תל אביב. קליינמן ככל הנראה יקבל דקות משחק. מחמם אותו כדי שאדל לא יתקרב. ראשון בכלל לא מגיע לשער, וגם, תשמע, זה לא פשוט. היא גם מאפשרת להפועל לשחק בחלק הקדמי, לעשות מה שהיא רוצה. וגם, תשמע, לפחות שהם יצאו קדימה, שיוציאו את החלק האחורי, שהם יהיו רחוקים מהשער של אוהד כהן, גם דור הלוי, גם משפטי, גם משיס, שיצאו קדימה. הם הולכים כל הזמן אחורה, תראה מה קורה. אבוטבול פנימה לכהן, שלא מגיע לכדור. 1-900, 727277, זה מספר הטלפון כדי לבחור את השחקן המצטיין. אחד מכם יזכה בנופש בישראל. ג'רוזלם פוסט לייט, חדשות באנגלית קלה לשיפור השפה. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. פצ'לקה, אבוטבול, חוטבה. זהו גיא משפטי. שיש. ידין, כהן.
הרחקת הכדור של קובי מוסה. משפטי, זולו. חלש מאוד מאוד היה זולו, אם כי כל הקבוצה הייתה חלשה מאוד. הלוי, עבודה נהדרת של ידין שגולש של הכדור, עכשיו גומז. מסיקה. בחוץ. שלשום היה בוריס קליינמן בן 21. עמד העונה בשני משחקים בגביע הטוטו. משחק בהפועל כפר סבא. היה גם בעונת הדאבל של הפועל תל אביב כאן. אבל אז הוא היה כשוער שלישי, כי נילה ברבנל היה שוער שני. רענן ברנובסקי, אנחנו איתך. כן, אז כמו שאתם רואים, קשטן בוחר לחצות את החילוף השלישי שלו, ומי שייכנס הוא כמובן בוריס קליימן, שיחליף את הפועל העדל בין הקורות. מי שמן הסתם מאוד לא אוהב את החילוף הזה הוא סלים טועמה, שנשאר על הספסל ולא ייכנס כמובן לשחק, למרות ששמענו את הקהל קורא בשמו שוב ושוב, גם אחרי שני החילופים הראשונים, גם עכשיו ממשיכות הקריאות. יכול מאוד להיות שהחילוף הזה מכוון כלפי סלים טועמה שישאר על הספסל עד סוף המשחק. אני לא חושב שיש פה משהו. תודה רענן, לא, אני חושב שזה רעיון נהדר של קשטן להכניס אותו. אני לא חושב שזה משהו מכוון. אם יש הזדמנות לתת לבוריס קליימן קצת לשחק בליגה, זה בסדר גמור, וגם לתת לעדל קצת לנוח. סך הכל דיברנו על זה שהמשחק גמור, אני לא יודע גם כמה פעמים הוא ייגע בכדור עד סוף המשחק. לא, אבל גם כמה פעמים יש הזדמנות לעשות חילוף כזה. נכון, זה בסדר עושה קשטן. טועמה שיחק בליגה, ואודי ישחק בליגה. צמד השערים של עומר דמארי היה הצמד הראשון של העונה, אולי זה נשמע מוזר, אבל שלישייה הייתה לו. וכל יתר השערים היו בבודדת. שער לרשת של מכבי פתח תקווה ב4-1, ושער לרשת של בית"ר ירושלים בניצחון 1-0, ושער לרשת של עכו בניצחון 2-0. ועכשיו צמד, תמוז, קדימה. זה חזק. לתמוז דווקא יש צמד במחזור הפתיחה מול מכבי פתח תקווה, ובמחזור השמיני מול הפועל פתח תקווה. עשר דקות וחצי לתוספת הזמן. חמש לאדומים. 0 לראשון לציון, מסיקה. אבוטבול. ללה, איגיבור. כהן. ללה רוצה את הכדור. תמוז גם רוצה. אבוטבול, שיש. עכשיו תבוא ההגבהה. ועכשיו הנגיחה של ללה גבוה. הנה בוריס קליימן, שוער הנבחרת האולימפית, מקבל את ההזדמנות. הפועל העדל, השוער הארמני של הפועל תל אביב, יוצא. מגיע לו לנוח את 10 הדקות האלה אחרי 20 משחקים בכל המסגרות של עדל. 6 שערים הוא ספג עד היום. הכי מעט בליגה, כמו גם קריית שמונה. תשמע, 21 שערים שהפועל תל אביב כבשה ב10 משחקים, זה ממוצע של יותר מ2 שערים במשחק. יופי של ממוצע. תראה, ברגע שיגבור ואלרועי כהן יתחילו לנהל את המשחק, יש לך בחלק הקדמי, תמוז ועומר דמארי, זה שני צמד חלוצים קטלני. ברגע שיש שיתוף פעולה ביניהם, להפועל תל אביב תהיה התקפה קטלנית. ואנחנו רואים את זה, גם ראינו לפני שבועיים את ה-5-0 מול הפועל פתח תקווה.
כשהחבר'ה האלה, ואני רואה שהם ככה, חושבים על טובת הקבוצה ולא על טובתם העצמית, ראינו היום בישולים נהדרים של אלרועי כהן, ראינו של תמוז, הפועל תל אביב רק תרוויח מזה. שיש נבלם נקי, זולו, שחקן נבחרת זמביה, שקלים אל משפטי, מסיקה אל זולו, דודו אברהם, מוסה, אברהם, ללה אל כהן, וללה ממהר לתפוס עמדה. קייזרסלאוטרן מחר ב-4:30 מול המבורג. ראינו את הילד הזה שאוהד או של איתי שכטר או של קייזרסלאוטרן, אני לא יודע, אבל את החולצה הוא כן לובש. ומי יודע, אולי הוא בעצם אוהד של גילי ורמוט. זה יכול להיות. הפועל תל אביב כאמור ממריאה להולנד למשחק מול איינדובן בליגה האירופית, כשבמאזנה 0 נקודות. אחר כך ביום ראשון היא נוסעת, יחי ההבדל הקטן, לדוחה, למשחק מול בני סכנין, החמה והלוהטת. ראשון לציון תחפש ניצחון בבית אחרי 8 משחקים מול הפועל חיפה. משחק שלה בשבת ב-7:30. והאוהדים של ראשון לציון צריכים לבוא ולתמוך דווקא אחרי החמישייה הזאת. בעיקר בגלל החמישייה הזאת. הנעת הכדור של ראשון לציון לא לרוחם של אוהדי הפועל תל אביב. הם רוצים כדורגל, גם הם רעבים. גם הם רעבים. זולו לריף, מסיקה. שקלים, פצ'לקה נוגח, ידין ממשיך, הלוי, אברהם, הלוי, צפוף לו שם, עדיין הלוי ופצ'לקה שולח רגל, הכדור יוצא לחוץ, 5.5 דקות עד סיום המשחק. הסימפוניה החמישית של הפועל תל אביב, כאן מול ראשון לציון. מסיקה, שקלים, הפועל תל אביב יוצאת לעוד התקפה, מהרן ללה, אל אבוטבול, תמוז רוצה את הכדור באגף השמאלי, והכדור הולך אליו, תמוז מול מסיץ', משאיר את מסיץ' מאחור, כדור קרן להפועל תל אביב. כן, פעולה ענקית של תמוז, הוא בא מצד ימין, עובר את משיץ', מגיע מול אלרועי כהן, באיזה קלות הוא עושה את זה. כאילו שלא נמצאים בדרך. עזוב, אין הגנה, אין הגנה לראשון לציון. פס חד על הארץ, לא בעיטה גבוהה, זה 6-0. שוער לא טוב, מגינים לא טובים, בלמים לא טובים. אני אומר שראשון לציון, מה שצריכה לעשות... רגע, בוא נהיה עם כהן עם כדור הקרן שלו, הנגיחה של תמוז לחוץ, כן עודד. גם עכשיו, הרמה, טוטו תמוז קופץ, הוא תופס ככה את הראש, הוא אומר, וואלה, יכולתי לעשות עוד אחד, אבל תראה באיזה קלות. אף שחקן של ראשון לא קופץ איתו, לא מפריע לו, לא נמצא בינו לבין השאר. מה שראשון צריכה לעשות, זה היא עלתה השנה ליגה, יודעת שהיא צריכה להישאר בליגה. אחרי התפוסה של 5-0 לא יהיה קל, אבל היא צריכה לחזק את ההגנה. אני חושב שאוהד כהן הוא כן שוער טוב, וראינו אותו היום. תשמע, אני ראיתי מציל לפני אותם שבועיים. בכמה מצבים. הם צריכים להתחזק בחלק האחורי. כמה שפחות שערים לספוג, וגם היום ראינו באיזה קלות הם קיבלו. הם משאירים המון שחקנים בקו האחורי, אבל זה לא עושה כלום. הקבוצה היא קבוצה רכה,
אתה לא רואה טאקל של איזה שחקן, איזה כניסה של שחקן. תשמע, עודד, ראיתי לפני שבועיים במשחק מול בית"ר ירושלים את אבירן דלל עומד בין הקורות, הוא לא היה רע, צריך לתת לו הזדמנות. אחרי תוצאה כזאת, 5-0, מישהו יצטרך לשלם את מחיר התבוסה הזאת, ויכול להיות שאבירן דלל, ככה אולי מוצאים שוער, בשנה שעברה הוא שחק בסיבוב הראשון של הפועל ראשון לציון, ויש לו חלק בעלייה. כן, אבל אני לא מאשים היום את אוהד כהן בתבוסה. כל מי שלובש חולצה של ראשון לציון אשם. נכון. כולם אשמים. לא אומר שהתבוסה באה בגלל אוהד כהן. כהן עכשיו אחר, אלרועי, זהו עוד כדור קרן של הפועל תל אביב. מה אתה אומר, וקסברגר יוסיף למשחק הזה? תראה, היו חילופים, הוא צריך להוסיף לפי החוק, אבל לא יודע. גל ספיר יושב על ספסל המחליפים, זהו הבלם ששיחק במרבית, הנה הוא כאן, במרבית העונה שעברה. כהן עם כדור קרן. נביחה של וליד בדיר, שיש אל אבוטבול, ידין, אבוטבול, אבל דודו אברהם מרחיק. ידין, חוטבה, כהן, שי אבוטבול וכהן קולט. דקתיים לפני תוספת הזמן או לפני השריקה האחרונה, תלוי בווקסברגר, שבלי ספק לא יעריך את המשחק יתר על המידה, ולא כולם מבינים, אבל מהרן ללה, עדיפה של כהן. היום במשחק כל מי שישחק בחלק הקדמי של הפועל תל אביב יכול לחגוג. תשמע, לרדת להפסקה עם יתרון של 3-0 ולפתוח את המחצית השנייה עם 4-0, ראשון לציון חששה שזה יהיה גרוע יותר. משפטי. לגיא משפטי יש אח צעיר ממנו בשנתיים שהוא שוער. רועי משפטי. תמוז. נבלם, ועכשיו מהרן ללה, אבל יש שריקה, הכדור יהיה של ראשון לציון. ביקשנו מכם לאורך כל המשחק הזה לבחור את השחקן המצטיין, אתם בחרתם באיש הזה, אלרועי כהן. כן, שער אחד, 2 בישולים ועוד הרבה פעולות יפות. תמו 90 הדקות, וקסברגר מוסיף דקה אחת למשחק הזה. יש מוליכה חדשה, או חדשה ישנה, לליגת העל בתום המשחקי היום, אבל צריכים לחכות כמובן למכבי תל אביב. בינתיים הפועל תל אביב עולה עם 20 נקודות לראש הטבלה. איגיבור רוצה להפוך את החמישייה לשישייה, שולח לתמוז, ותמוז 6-0! 6-0! 6! ראשון לציון צריכה לעשות חשבון נפש ולקחת את המשחק הזה וללמוד ולהבין שמה שהיה טוב לליגה הלאומית לא טוב לליגת העל. טוטו תמוז כובש את השני שלו במשחק, את השביעי שלו העונה. הפועל תל אביב עם התוצאה הגבוהה ביותר עד היום בליגת העל, 6-0. מה, יגבו ביום נפלא
טוטו תמוז ביום נפלא. כשהוא רואה שיגבור מתקרב אליו מהמרכז, הוא נשאר על קו אחד עם הבלמים. הוא לא נכנס פנימה, כי אחרת הוא מוצא את עצמו בנבדל, וכשהוא קבל את הכדור מול אוהד כהן, אז כמה כבר אוהד כהן יכול לעשות אותו בכושר נהדר. דיברנו שהוא רצה לכבוש שערים. תם המשחק, צמד של דמרי, צמד של תמוז, שער של בדיר, שער של אלרועי כהן, וניצחון ענק להפועל תל אביב, 6-0, תוך תצוגת כדורגל מלהיבה, משכנעת, שמשאירה בצל, דוחקת את ראשון לציון כאילו היא לא הייתה קיימת. הפועל תל אביב במשחקה הטוב ביותר העונה עושה ניצחון ענק, שהבחור הזה, אלרועי כהן, עם שער ושני בישולים, הוא הבחירה שלכם, הוא אכן השחקן הטוב ביותר שהיה כאן היום. כן, אז ראינו את אלרועי כהן ביום גדול, הקהל שנכנס נהנה, יוצא בהנאה, הקהל שישב בחוץ בטח לא, והיום הייתה קבוצה אחת, הפועל תל אביב רצה, נלחמה, אלרועי כהן ביום נפלא. ראינו את דמרי עם השער הראשון. מרים אותו, דמרי מחכה לכדור, אנחנו נראה גם את השער הבא. כשדמרי עומד עם הפנים לשער, הוא מקבל את הכדור אחד, איזה שמחה, איזה שיתוף פעולה בינו לבין אלרועי, גם טוטו שמח. גם לעומר היה יום יוצא מן הכלל, כשהוא בא מצד שמאל והפועל שיחקה נכון, היא שיחקה דרך האגפים, אלרועי כהן לא נכנס, מחכה לכדור בפינה, עוצר אותו, יום ענק לאלרועי כהן, הוא חוזר לעצמו בתקופה האחרונה, שער גדול, הוא מכין לעצמו את הכדור, הוא מוריד את הגוף, הוא בועד אותו לפינה הרחוקה, הוא שולח נשיקות לחברה, קבל אותם בחזרה. אין עליך, היא אומרת. אין עליך. זה לא היה כוחות היום, ראשון השאירה הרבה שחקנים בחלק האחורי גם עכשיו, אבל הקלות שטוטו תמוז עובר, הקלות שעומר דמרי מקבל את הכדור ממרחק כזה, הרי אי אפשר להחמיץ כזה כדור, כל אחד היה עושה את זה, מאוד מאוד שמחים, אבל אני לא בטוח שהם עצמם האמינו שילך להם בכל כך קלות, גם במחצית השנייה. כשראשון לציון איבדה שחקן, טעות נוראית של מוסא אל-על. אתה יודע שיש לך כרטיס צהוב, בשביל מה לעשות את הגליץ' המיותר הזה? הוא השאיר את ראשון עם 10 שחקנים, לא הייתה לה, היה לה קשה מאוד, וגם בדיר שעולה לקרן, מרים את הידיים בשמחה. תאמין לי שהוא היה מופתע, תסתכל, רגל ימין עוצר לרגל שמאל, הוא לא היה מוכן לכדור הזה, אבל אתה יודע, כשהולך אז הכל הולך. השער הכי לא מתוכנן שהיה לו בקריירה. כן, הפועל המשיכה ללחוץ, כל פעם שקיבלה את הכדור, עמדה מול אוהד כהן. איפה ההגנה? 3 בלמים היום שיחקו, אף אחד לא הצליח למנוע מהם, ואלרועי כהן ביום ענק מחזיר את הכדור, מכניס את הכדור לטוטו תמוז, ושב1 על 1 רצה כל כך להבקיע. כל כך שמח שהוא מפקיע. סך הכל אני חושב שעומר דמרי וטוטו תמוז זה שני חלוצים קטלניים. יעשו הרבה צרות השנה בקבוצות. עודד מכנס, תודה רבה לך. גם לך. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה גם לאלון שטיינברג ורענן ברנובסקי, את כל הדיווחים מהמשחק הזה, את כל הקולות אנחנו נשמע בהפסקת המשחק שבין מכבי פתח תקווה לבין מכבי חיפה. זה הקהל של ראשון לציון, אלה הילדים הנחמדים של הפועל תל אביב. הפועל תל אביב רואה 6-6 ממרומי ליגת העל. מכאן מיד אחרינו מכבי פתח תקווה מול מכבי חיפה.